מסכימה עם שולמית, אבל כשאנחנו מתחילים מהסוף, משנת 2015. אבל לפני שנתחילים מהסוף, קצת הקדמה, שולמית אופפל הוציאה את ספר השירים הראשון שלה, שאת ילדה ב-1965, הייתה בת 17, 50 שנה. בסדר להגיד. לא, בשבוע הבא אני באמת בת 67. וואו. ובאמת, במהלך השנים, עד שנת 89, היא המשיכה להוציא עוד ספרים. כן. ומאז לא שמעו ממנה נעלמה, הייתי אומר, הקפיאה את עצמה, ולכדי קוביית קרח בתוך איזה מגירת מקרר ישן, לא שמעו ממנה. עד שבא... את שבא 2007-2008? כן, ב-1991 עוד פרסמתי. כן, פרסמת. נכון, 16 שנה לא פרסמתי, לא כתבת. לא כתב בכלל, כמעט. כמעט. ואז בעצם גילית, הוא חזר לכתוב, חיית את עצמך. כן. עמסת את הקוביית קרח הזאת. ונתת למים לזרור, אם אני אמשיך בדימוי הזה, דרך האינטרנט. כן, זהו. אני התחלתי לכתוב בשני לספטמבר 2007. זה לא היה בארץ, זה היה בניו יורק, וזה בקטע. ונודע לי יומיים שלושה קודם לכן, דרך האינטרנט, שהחבר הראשון שלי, השירים שלי, במו ידיו, אני לא ידעתי שאני כותבת שירים, אז מת. ואשתו לא הייתה מרוצה מהפוליסת ביטוח, אז היא טבעה את החברה, וכך זה הגיע לעיתון, וכך זה הגיע לאינטרנט, וכך הודעה שהוא מת. ואז אני כתבתי ממואר, או איך כותבים לחבר מת. התחלתי לכתוב, והיה לילה, התחלתי לכתוב, שורה שורה, מילה מילה, פרוזה. וזה, ובבוקר סיימתי לכתוב את זה. שלוש שנים הייתי מנויה על האתר ולא כתבתי. אני... הבן שלי פתח לי את הצוהר הזה, והיה לי מקום, זאת אומרת, הייתה לי מפלגת מדף, ולא היה לה שם. ובבוקר, התקשרתי לבן שלי ואמרתי לו, ניבי, אני מעבירה לך וורד, שים את זה. ואז נדהמתי מאוד, מפני שעל המקום אני קיבלתי כל כך הרבה תגובות, ואחת התגובות המאוחרות יותר הייתה, את שולמית אפל, הוא יושב פה, אירן צלגוף, המשורר אירן צלגוף, ואירן, אחר כך פגשתי אותו בניו יורק, גם, הוא היה בניו יורק אז. ואירן עשה משהו, שאמרתי לבת שלי, הוא לא נורמלי. הוא פתח את החוברת שלו דקה עם שמונה שירים שלי. הוא חיסל את עצמו. היה לי דימוי מאוד טוב על עצמי, ועל כמה אני משמחת וכמה אוהבים אותי. אמרתי, העיתון הזה, אין יותר. פשוט נדהמתי, הוא פתח את ה... הוא גם עשה משהו שאף פעם לא עשו, הוא אמר, הוא הוציא לי שורה מתוך שיר, ואני אמרתי לעצמי, גם אם הוא היה מפרסם רק את השם של השיר, הייתי נותנת לו את שיר, כי הוא מוכן לפרסם אותי. ואז הוא פרסם את אחד השירים, ולאחד השירים אני אקרא את השיר הזה. קוראים לו, הכל אותו דבר אבל הפוך. ונורא התרגש לי, בכלל, יש לי מזל מאוד גדול שיש דור שעשה הרבה סקס ועולים ילדים, והדור הזה הוא הדור של בני ה-30 פלוס שקוראים את השירים שלי. כי אני לא קיימת לדור שלי, אני קיימת לדור הצעיר. אתם מבינים אותי? אני קיימת לדור הצעיר, והדור הצעיר... הם המשוררים שלי, ואני המשוררת... אני רציתי... הייתי רק רוצה לקרוא את הכל אותו דבר, אבל הפוך. אבל באמת תפסיק אותי, כי אני...
נו, כמו שסיכרנו. הכל אני עושה לבד. נכון. תיזהר, מה אתה יודע? בשביל זה אני כאן. כשהייתי משחק שנה, רק שנייה. גם על זה? אבל עכשיו אני מתמח שלא. לא, זה חשוב, זה חשוב. ראיתי משחק, ואז הגיע טוביה בסר, וראה תרגיל שאני עושה. אני לא מבין, איך הוא יכול לסבול אותך? זה דיאלוג, את לא מסתכלת עליו. לא יודעת שזה דיאלוג, אני קורא את זה. איפה זה? אני לא נכנסה, אני בא לי פה. זה בספר רק? כן. אני עושה בעצם. זה באמת, אחרי זה אני אתנהג את זה. אמרו, הגעת מוקדם, היה סגור, עוד לא פתחו, כבר לא חיכו, אין מקום כזה. החליפו כתובת, הייתה הצפה, הציוד התקלקל, את כותבת עם מבטא, חבל שבאת, הגעת מאוחר, למה את לא שולחת? תשלחי, נקרא, נראה, נתייעץ, איפה היית כל השנים? אמרו פיגוע, חשבו תשובה, היה מי שראה אותך, בוהה, בשושן, שנעקר, כמעט נקבר, תחת דחפור, שלימים יעמוד במקומו רב קומות למשפחות ברוכות, ואף אחד כבר לא שואל, למה את חוזרת, ואומרת, הכל אותו דבר, אבל הפוך. קראתי להיום הזה מה...